נעבור למצלמה. יש לי אפשרות של גודל של השימוש בחיישן, נקרא לזה. 4-3 זה בלי קרופ לתמונות שלכם, ו-16-9 זה עם קרופ. אז עדיף אם אתם מצלמים וידאו או תמונות, אל תלחצו 16-9, תחליטו שאתם תעשו את הקרופ עצמו, אוקיי? למשל, יש לי פה את ה... רואים את המזגן, החפן עכשיו יושב על מזגן. אם אני עושה 16-9, תראו מה קורה. הוא חתך לי טיפה מזה, אבל הוא חתך לי גם למעלה, אוקיי? אני לא רואה את הבניין. לכן, ב-4-3, אני רואה את רוב הבניין, אוקיי? בוא נעשה בדיקה שנייה רגע כדי לבדוק את זה. כן, אני רואה, לא רואים כמעט את הגג. נעלה בכוונה למעלה טיפה עם הג'ויסטיק. אוקיי? אז תשימו לב שאתם רוצים לעשות את הקרופ הזה, צריך להיזהר, כי אנחנו, הנה, סידרתי את זה משלט, 4-3, רואים הרבה יותר, אוקיי? אז תחליטו אתם, תצלמו, זה גם הרחפן, המצלמה משתמשת יותר בכל גודל החיישן, ואז תדעו לעשות בעצמכם את החיתוכים האלה. אם נוח לכם לצלם ישר ב-16-9, אז תדעו שאתם צריכים לכוון את הפריים כמו שצריך. זה לגבי הסייז, סטורג' אפשר עוד פעם, כמו בתפריט המקוצר, לעשות פירמוט לכרטיס זיכרון. יש לי את ה-Advanced Settings, אוקיי? איסטוגרם זה הפסה, סליחה, הבר שפה אני יכול לשחק איתו, אתם רואים? זה איסטוגרם, אוקיי? ככל שזה נוטע הגלים שם, הגרף יותר לצד שמאל, זה הקיים יותר, ויותר לצד ימין זה הבהירים יותר. ככה אני יודע אם התמונה שלי שרופה או חשוכה מדי. אז אני בכוונה אעבור למצב ידני ואני אשחק עם השאטר וירד. שימו לב לגרף, איך הוא זז מצד ימין לצד שמאל. עכשיו אני לעולם לא יודע אם אני ממש שורף את התמונה, כי אני לא יודע מה המצלמה רואה. אני יודע מה הפלאפון שלי רואה ולפעמים התאורה שם חשוכה. לכן יש לי את ה-Overall Exposure Warning, אתם רואים את זה, את האפשרות הזאת, אני מפעיל את זה. אני אשחק שוב פעם עם השאטר, תשימו לב, מה ששרוף זה יופיע לי בפסי זברה. אז אם אני רוצה לכוון את המצלמה באופן ידני ולא אוטומטי, אז אני משחק עם האפשרות הזאת, ואז אני יודע שעכשיו התמונה שלי לא שרופה. אני אשרוף אותה בכוונה, גם וידאו, כי שמיים שהם שרופים בצבע לבן אי אפשר לתקן אותם. אז רצוי מאוד שאתם יכולים לשחק עם זה באופן ידני. פה יש M ואוטו, אוטומט. עכשיו בגלל שזה חשוך מדי, יש לי את הכפתור של ה-Exposure Value ואני יכול לשחק עם זה, אוקיי? אם התמונה יותר מדי חשוכה באזורים האלה, אז אני יכול להבהיר את התמונה. אז חשוב שתשתמשו בזה. זה כלי מאוד טוב לצילום, וזה לא קשה מדי לשחק עם זה. זה כמו ניסוי וטעייה, ועם הזמן אתם תתרגלו לזה. פה יש אפשרות לעשות את הפסים על המצלמה, אתם רואים יש את הפלוס, או להוריד את כולם לגמרי, ואז אני יכול לראות מסך נקי מסימונים. זה עוזר לתפוס פריימים עם קומפוזיציה, הפסים האלה. לי זה עוזר, אני משתמש בזה. יש לי את האנטי פליקר, כל המנורות רחוב שמעבבות לכם, מצב אוטומט. יש לכם וידאו סאבטייטלס, אין צורך להשתמש בזה. קאש בשתי ג'יגה, זה ימחוק לכם, זה כל התמונות שנשמרות לא באיכות, אוקיי? כל האיכות של התמונות והוידאו נמצאים אך ורק בכרטיס זיכרון. מה שאתם מורידים לטלפון שלכם לא נשמר באותה איכות כמו שאתם מצלמים בכרטיס. אז אם אתם רוצים להשתמש בתמונות האיכותיות, רק מהכרטיס זיכרון. יש מלא מטעמים לפלאפונים היום שאפשר לחבר את זה, ובדקה של עבודה אתם מעבירים את האיכות הכי גבוהה לטלפון שלכם, ולא להתעצל לעשות הורדה אלחוטית, כי זה לא הוריד את האיכות לטלפון עצמו. אז תשימו לב לדבר הזה. נחזור אחורה, ואפשר לעשות טריסט לכל הפרמטרים של הצילום. ופה זה השידור, אוקיי? בגלל שזה רחפן אמריקאי, דגם אמריקאי, עובד על ה-FCC, אפשר להשתמש בו גם ב-5.8 וגם ב-2.4, אפשר לשנות את זה.
אם אני נמצא על אוטומט, נוחץ אוקיי, זה יתנתק, יתחבר שוב ויעבור לי ל-2-4. מנואל, אני יכול עוד פעם לשנות את זה, נוחץ אוקיי. אני יכול לבחור גם איזה תדר מתוך התדרים, מהערוצים, סליחה, של התדר להשתמש בהם, ויש גרף שמראה מה הכי נקי פה. באבאוט מראה לי את השם של הרחפן, את המודל שלו Mavic Mini, יכול להיות שבהמשך יהיה עוד דגמים שיכולים להשתמש באפליקציה הזאת, אני לא מאמין שהם עשו אפליקציה במיוחד בשביל הרחפן הזה. אני יכול להגיד לכם, כי אני קיבלתי קובץ התקנה של גרסה בטא, והוא זיהה את הרחפן בהתחלה כ-Mavic 2 Pro, זה יכול להיות שיש לזה איזה המשכיות כלשהי, אבל לא יודע אם יש לזה קשר באמת, אבל באפליקציה הקודמת שאני התקנתי, לפני שיצא בחנות, זה זיהה את זה כ-Mavic 2 Pro. עדכוני גרסאות, אני יכול לעשות בדיקה, פה הוא לא יראה לי שום דבר, בגלל ששוב פעם אני במצב טיסה. מי שמביא דגם אמריקאי, ככה לידע כללי, הוא חייב להתקן גרסה לפני שהוא מטיס, כי אחרי זה הרחפן יהיה נעול, ולקחת בחשבון שכל פעם שאתם תרצו לטיס, לקפוץ הודעה שאתם, הדגם הזה לא מתאים למדינה שאתם מטיסים בה, בבקשה לחבות את הרחפן, תלוחצים אוקיי, ומטיסים, והכל טוב. יש לי פה אפשרות לעשות טיסה אוטומטית, לוחץ על זה, אני לעולם לא אשתמש בטיסה אוטומטית, אני תמיד ממריא ונוחת ידני, עם הסטיקים של השלט, מכנס אותם למטה ופנימה. פה יש לי אפשרות לשחק עם התמונות, וידאו, אוקיי? Full HD או 2.7, כן, אני יכול לשחק עם זה, כמה FPS, 60 FPS ב-Full HD, הוא יכול להגיע, וב-2.7K הוא יכול להשתמש גם ב-25 FPS וגם 30 FPS. בתמונות יש לי סינגל וטיים שוט, כל 2 שניות, 3 שניות, 5 שניות, הוא יצלם עד 60 שניות, תמונה בכל 60 שניות. בקוויק שוט, זה מצבי טיסה שאני צריך לנוצאת עם הרחפן לגמרי, להטיס אותו באוויר עם GPS, אני אעשה את זה גם סרטון מסודר ומפורט על הקוויק שוט. יש לי פה את המפה, אתם רואים, אפשר לוחץ, לפתוח, לראות איפה הרחפן, אוקיי? אם אני רוצה למחוק את הלוג טיסה שאני עשיתי, אני לוחץ מחק וזה מוחק לי את זה, אוקיי? נחזור בחזרה, נסגור. יש לי פה את ה-H, זה הגובה שלי, שמנקודת האמרה, D, זה הדיסטנס, זה המרחק, ויש לי את עוד פעם, אמרתי לכם, זה בהתאם לאיפה שהשלט נמצא והרחפן, מכוון שזה עם GPS עובד בצורה יותר טובה. Exposure Value, אמרתי לכם, זה כיוונים ידניים של המצלמה. AE, זה פיצוי חשיפה. ומה שאפשר לעשות זה פשוט לנעול את זה, אוקיי? לנעול. אני עכשיו לוחץ על המסך, הוא לא משתמש בפיצוי חשיפה. זה יכול לעבור לי במצב אוטומטי, אז שימו לב, עכשיו אני לוחץ על זה, אוקיי? הוא משנה לי את החשיפות של הצילום, אוקיי? באוטו נשתמש במנואל, אוקיי? ואפשר לנעול את זה. אתם רואים? זה ממש חשוך כרגע. ראיתם, עכשיו הוא צילם לי שתי תמונות כל הזמן, כל שתי שניות הוא מצלם תמונה. אני משנה את זה לסינגל, זהו. זהו חברים, אם יש לכם עוד שאלות, אתם מוזמנים לשאול, אל תשכחו להירשם לערוץ, זה מאוד יעזור לי. תודה רבה לכולם.